אהלן, חברים. איפה אתם? בדיוק. איפה אתם? איפה אתם? תהיה, אנחנו אוהבים? אוהבים? בטח. קודם כל תראו, נקי, כל יום מנקים. כל יום. מעבדה. סוף יום, מעבדה. ניקיון. חבל הזמן. אתה יודע שאני משוגע, אני משוגע. ואני משוגע. נכון אני משוגע? כן. יאללה, קדימה. קדימה. המשקופים עיוורים, אני רוצה לדבר היום. היום הקבלן אלומיניום פה התקין. נכון. אחלה קבלן פה. נכון. והוא התקין את המשקופים עיוורים. הוא חייב לעשות לפי הקו הלמעלה, בארגז, מודד שתי חוטים, עם כל האורך של המייק. אוקיי. שברגע זה אפס הם מתיר. קו אפס, זה נש לו כיוון. פה אחרי שירכיבו... עכשיו, מה נותן לך המשקוף? הנה, עוד לא קיבלו את זה עם מסמרים. עוד לא מורכב זה. כן, לא משנה, אבל... הם ידפקו, יעמידו את זה פלס, לפי יש לזר, הכל. הם מפלסים את זה, המתקינים, בדיוק, פלס. מה זה נותן לך? למה צריך משקוף עיוור בכלל? ומה זה משקוף עיוור? קודם כל נותן לך זה, כיוון של השיש, קו. כן. יופי, שתיים אותו דבר בפנים, ניתן לך מידה לחלון. וזה ליו, התריס. התריס. שיורד, נכנס בתוך הקיר. וזה ארגז תריס. זה ארגז שיהיה דאון גם סגירה. בדיוק. פה גם יקבל פינה. ופה פינה פנימית. כן. זה נקרא חלון בלגיה, בצורה כזאת. אז מה אתה עושה פה בתור טייח? אני בתור טייח, אחרי זה אני מבטן את זה. הכל נכנס פה בטון? בפנים חייב להיכנס בטון, לא בלוק, לא נייר, לא... ראיתי גם את זה. לא קלקל, חייב בטון. בטון צבוב, ואתה בא, דופק, שומע רעש. אם יש או לא, כמו אתה עושה ציקה של משקוף. כן. של הדלת כניסה. אותו דבר זה חייב לקבל. הבנתי. גם בחוץ יש רשת ספנדד, אתה עוטב אותה על הקיר. רשת, כן. רשת, עוטב אותה בלוחות, בטון, מחזק אותה בקיר, ואחרי זה... אתה שם רשת כזאת, היא של המטר הירוקה הזאת, כן. היא, שהיא קיבלה לקיר, כן. וגם עורכים בדבק 603. הוא חזק. כן. גם אם יש סדק חלילה קרה, יש לך גם עוד רשת, יותר ביטחוני. סבבה? גם, שימו לב, פה חייבים לשים קלקל. בתוך היו, אחרי שמסיימים כל הטיח, מפרקים. כן. כמו ששמים פה... בוא, אותו דבר שם. נכון. זה הכל. לגמרי. אז הבטון יבוא לנו בעצם, הבטון יבוא לנו הקו אפס. בטון בתוך המשקוף, בפנים. כן, אבל עד הקו הזה, נכון? עד הקו האפס. פה יש בינה. נכון. עם הקו של המשקוף. בדיוק. אתה מותח חוט, אתה רואה בדיוק. אנחנו לא מותח חוט על הכל הקיר, על הדיגונל. נכון. זה, ואתה מעמיד לפי הקו הזה. לפי המייק. ואתה הולך לפי המשקוף. יענו, בצד הזה, יש לך בצד הזה קו ישר, ופה קו ישר היא הולך לך פלס. קצה. וברגע שיש לך פלס, בשתי הכיוונים יש לך מידה. יש פלס בשני הכיוונים בפינה, יש לך מידה בכל הסדרים. זה מה שנקרא משקוף סמוי. סמוי. אם המשקוף הוא לא עומד פלס, אתה חייב או להעיר לאיש המשקופים, או אתה חייב לעבור את המשקוף, אבל אם איש בקטנה, שני מילי, אין בעיה. זה קורה לפעמים, יענו, אבל לא צריך להיות, אבל חייב להיות... אז ההתקנה חייב להיות מפולסת. כן, חייב להיות מפולסת. הבנתי. אז ככה, בעצם היום הם יסיימו את ההתקנה של המשקופים העיוורים האלה, כן. בכל הבית, יקברו אותם, יפלסו אותם. באחוז. ואם הם לא עושים, אם הם לא מפלסים כמו שצריך, אתה יכול לעלות על זה? אתה רואה, כן, אתה בודק לך את המשקוף. חייב לבדוק את המשקוף, אחרי זה להתקין. כי ברגע, אתה יודע, יש כל מיני... מי בודק? המתקין של האלומיניום? לא, מי שמרכיב... המתקין הוא מרכיב, הוא הולך. נכון? ברור, אני כן. אני נשאר פה, אני מרכיב את הפינות. נכון. ולפני שאני מרכיב את הפינה, אני בודק את המשקוף. אם הוא עומד פלס, אם לא עומד פלס. כי זה הכיוון שלי. אחרי שאתה עשית הכנות, הכל בסדר, הרבס תתיח מיישר, יש לך איזה פינה עקומה, אתה רואה אותו. ישר. לבד מת. כן, כן. נגמר הכיר. אז העבודה שלך מחר מאוד מאוד חשובה. כן, כמה להקביד על ההכנות, הכי חשוב, מהטיח מיישר. טיח מיישר זה סטיות. שיודע לעבוד מקצועית, באמנות. פר אחד, אתה אחר. אני אעלה. פר אחד, אין עליך. אני אעלה. ראיתי. When I want it, then I want it, yeah, I want it, oh, I want it, let's go.
And I won't look back, yeah. I don't care about the bad shit back home. It's Cincinnati, baby, I just wanna let it go. Nothing matters when we're way out here. When I want it, then I want it, yeah, I want you. Everything stops when you make